עכשיו באולפן חברת הכנסת שרן השכל, הליכוד, שלום לך. שלום. צריך לומר לוחמת מג"ב. נכון. לשעבר. ולפני שאני אשאל אותך על, על החלק שלך, כמובן על השירות שלך ועל מעמדן של נשים, אני רוצה שתתייחסי אם אפשר לדברים שמצוטטים מפיו של מי שמיועד להיות הרב הצבאי הראשי, אייל קרים, לשני דברים שמצוטטים מפיו. האחד נוגע לכך שחיילים בעת לחימה יכולים, מותר להם להיכנע ליצר הרע שלהם ולאנוס נשים נוכריות. והדבר השני שאומר הרב הצבאי הראשי המיועד, הוא אומר שהוא בכלל נגד גיוס נשים לצה"ל. אוקיי. אני חושבת שהדברים האלה הם חמורים. אין להם מקום, בטח ובטח לא, מנציג שהוא של הציבור, או בטח ובטח לא ממישהו שמשרת בצבא ישראל. הוא יכול להיות רב צבאי ראשי? תראי, האדם הזה התנצל על דבריו והסביר את דבריו שנאמרו בעבר. אני מניחה שאנחנו עכשיו נצטרך לשמוע ממנו תגובה, בגלל שהדברים האלו עלו מחדש. אני חושבת שבגישה כזו כדאי אולי למצוא מישהו שקצת יותר פתוח לצורה שבה הצבא מתנהל כבר שנים, בייחוד כלפי נשים, עם הפתיחות לתפקידים ומשרות בכל, בכל זרועות הביטחון, כמו שראש הממשלה אמר. כן, ובכל זאת, הרב קרים, אמנם את החלק שנוגע לנשים נוכריות, הוא אמר שזה הלכה, אבל לא הלכה למעשה. הוא אמר שהוא לא התכוון לכך, שזה אין בזה שום דבר של פקודה או דבר שצריך לעשות, זה משהו שכביכול מהעבר, ממה שהיה נעשה בימי התנ״ך, ובטח ובטח שלא בימינו. זה הוא אמר, וחשוב גם לציין את זה. עם זאת, כרב שאמור לשרת בסופו של דבר גם את הגברים, אבל גם את הנשים הדתיות שמתגייסות יותר ויותר לצה"ל, וגם לתפקידים קרביים, חשוב שהוא יוכל לבוא אליהן גם כן ולתת גישה שהיא קצת יותר פתוחה לצורה שבה הן חיות היום, שמשלבות בין שירות צבאי לבין הדת שלהן. אגב, ברבנות הצבאית יש גם חיילות? ברבנות הצבאית, אני לא יודעת, עם זאת, זה משהו שאנחנו נצטרך לבדוק. משגיחות כשרות, אני יודעת מה, איזה תפקידים יש. לא עד כמה שידוע לי, אבל זה משהו שבהחלט אני חושבת שצריך להסתכל. כי אם נגיד חיל האוויר פתח את שעריו, ובצדק כמובן, לנשים שהיו טייסות ובשלל תפקידים שהם נחשבו במרכאות תפקידים גבריים, אולי גם ברבנות הראשית צריך לפתוח את הדלתות לנשים שיהיו בשלל התפקידים, והם בטח יעשו את זה בהצטיינות לא פחות מאשר הגברים. אני חושבת שהרבה אישי ציבור כבר התבטאו בעבר על כך שיותר נשים צריכות לתפקד גם במערכת הרבנית. עם זאת, אני חושבת שיש שינוי, אנחנו רואים גם שינוי במתגייסות, יותר מתגייסות דתיות, אפילו בקורסי טייס, את רואה אותן בטקסי סיום עם חצאיות הרבה, חלקן דתיות, אנחנו רואות אותן גם כן יותר ויותר משתלבות, אני חושבת שהן חלק מאלו שפורצות את הדרך בתחום הזה. היה פה חבר הכנסת אילן גילאון בשעה הקודמת, דיברנו על היום המיוחד שהכנסת מציינת בעניין הדיור הציבורי, אז הוא אומר שכשהכנסת מציינת יום מיוחד למען משהו, זה סימן שמדובר בחוליה החלשה, אם מדובר בנכים, ואם מדובר בעברים, ואם מדובר במקרה הזה דיירי הדיור הציבורי, או כאלה שהם זכאים לדיור ציבורי. אז אני תוהה אם היום הזה המיוחד שמוקדש לנשים בצהל, מסמן אותם גם כחוליה חלשה, ולכן הכנסת מייחדת יום אחד. אני כרגע מצטטת, הולכת ככה עם הדברים שלי. אני לא אסכים עם זה. אני חושבת שיש גם הרבה חוליות חזקות שאנחנו מציינים. זאת אומרת, יש גם יום לכוחות הביטחון של ישראל, הכלליים. זו לא חוליה חלשה במדינת ישראל, אבל זה לבוא ולתת להם את המקום להוקיר אותם, ולתת להם את המקום המיוחד שלהם, ולהגיד תודה. זה יום מיוחד כדי באמת לבוא ולהגיד תודה. אוקיי, אז בואי נדבר עכשיו באמת על מצבם של נשים בצהל. קודם כל, את כבר אמרתי קודם שירתת במשמר הגבול, אהבת השירות הצבאי? וואו, אני כאישה, שירות קרבי, אני חושבת שזאת אחת החוויות הכי מעצימות שיכולות להיות לאישה. את יודעת, גם בחברה שבה אנחנו חיים, הרבה פעמים אומרים לנו שאנחנו שוות, אבל באמת בגיל 18, כשאת מגיעה למצב שאת עוזבת את הבית ואת חיה עם כל כך הרבה נשים ואת מתאמנת ואת נכנסת למערכת שהיא מאוד גברית, מאוד פיזית, דומיננטית מהבחינה הפיזית שלה, ואת נכנסת לתוך המערכת הזו, ופתאום את מגלה את היכולות שלך כאישה. את פתאום, בפעם הראשונה בחיים שלך, באמת מאמינה
שאת מסוגלת לעשות כל דבר שגבר אחר יכול לעשות, גם מבחינה פיזית, אבל גם מבחינה מנטלית. זו פעם ראשונה... למשל? תראי, למשל מסעות. מי היה מאמין שאני, בגיל 18, אחרי תיכון, מסוגלת לרוץ עם ציוד כבד ומגים ואלונקות פתוחות 30 קילומטר עם עוד נשים? זה עניין שיש בו כוח פיזי רע וכוח נפשי אדיר. וזה מלמד אותך, אני חושבת, זה נותן לך כלים, לא רק שם, כלים לכל החיים, כדי להאמין בעצמך, להבין את היכולות הפיזיות שלך, שאת יכולה לעשות כל דבר פיזי, אם זה בניווטים ובאלונקות את יודעת, גם במפגש, גם בהתקלויות של ממש? לחלוטין, לחלוטין. היו לך התקלויות עם... תראי, אני... לא יודעת, עם מחבלים? יצא לך להשתמש בנשק... לא יצא לי להשתמש בנשק, אבל היו הרבה פעמים שהיו קוראים לנו, מקפיצים אותנו, אם היה ירי פה או שם, את התקופה של פיגועים, להגיע פתאום לאזור של פיגוע, להרחיק את האנשים, לבוא, לעזור בלאסוף חלקים, לראות מראות שאני לא מאחלת לאף אחד לבוא. באינטיפאדה השנייה? כן, כן, בתקופת האינטיפאדה השנייה. כמעט, היו תקופות שכמעט כל יום היה פיגוע בארץ, ואני שירתי בירושלים. היינו בשני פיגועים. שקרו בירושלים, וזה... שאלת את עצמך בשביל מה אני צריכה את זה? לא, אפילו לשנייה. אני תמיד זה היה, המטרה היא עכשיו, זה הזמן שלי, להגן על המדינה שלי, להגן על המשפחה שלי, להגן על החברים שלי. אבל לא שואלת אותך למה מגב? מכל שלל התפקידים האפשריים? תמיד. זהו, מגב נדמה לי שזה לא בדיוק היעד המועדף, בטח לא על חיילות. תראי, אני חושבת שבכלל תפקידים קרביים, אין הרבה נשים שרצות לתפקידים האלו, זה תפקיד שדורש ממך הרבה. עם זאת, כמו שאמרת, גם מקבלת ממנו הרבה בסופו של דבר. השם, הסטיגמה הזו שנוצרה למגב לעומת חילות אחרים, אין בה שום הצדקה. אני חושבת שיש שם אנשים איכותיים ומסורים, שנותנים מכוחם, מגופם, הכל יום ולילה, ובאמת... אנשים שהקדישו את חייהם, ועד היום רבים מהם החליטו להישאר, אם זה בתפקידים במשטרה או בשבס. הרבה מחבריי עד היום משרתים את המערכת הזו, והם אנשים מדהימים, עם לב באמת רחב. ובכל זאת אולי צריך לדבר על המצוקה שיש לחיילות במסגרת הצבאית. רבות מגיעות לתפקידים שהם תפקידים בסופו של דבר... חסרי תוכן. אני לא מסכימה. לא? תראי, ככל ש... קידות. עדיין, המסה הגדולה של החיילות לא מגיעה, המסה הגדולה לא מגיעה לא לטייס, ולא לתפקידים קרביים, ולא... חלק גדול מהאנשים עושות שירות שהוא לא מאוד מאוד משמעותי. גם בעיניהן וגם בעיני צהל. אם אנחנו מסתכלים אבל על... והשאלה היא צריך באמת לגייס את כל הבנות, את כל בוגרות ה-י"ב לצה"ל, או שצריך לעשות, כן? לחלוטין, תראי. צריך את כולם? אני, תראי, אני מאמינה שצריך להיות שוויון, וכמו שמגייסים את כל הבנים, כך צריך גם לגייס את כל הנשים. אני לא הייתי רוצה שגם אף נערה תוותר על החוויה הזו. זאת אומרת שזה נותן לה כל כך הרבה כלים לעתיד. את יודעת, הצבא הוא גם כור ההיתוך הישראלי שלנו. אבל אולי אפשר למצוא עוד נתיבים ועוד מסלולים. אולי דווקא הצבא צריך להכיר בכך שכגוף כל כך גדול, הוא לא באמת צריך, ואומרות את זה גם נערות שהתגייסו לצהל עם הרבה מאוד מוטיבציה, והגיעו לתפקידים, תפקידי פקידות, שבסוף לא היה בהם צורך. אני חושבת שכמעט כל תפקיד שיש, צריך אותו. גם אם את לפעמים מרגישה ש... את יודעת, הוא לא ממש תורם או משהו, אבל מישהו צריך לאייש אותו בסופו של דבר. ככה זה עובד, וכל אחד צריך לתת את התרומה שלו. בין אם זה בדיוק מה שהיא רצתה לעשות או לא, אני חושבת שגם לאורך השנים אנחנו רואים שיותר נשים מתקדמות לתפקידים יותר בכירים, ולתפקידים יותר משמעותיים, ויותר תפקידים נפתחים ביניהם, ואני מאמינה שמגמת העלייה הזו תמשיך להיות בצורה הזו. שמעתם משהו חדש על תוכניות של צהל לגבי נשים ויותר נכון, צעירות שמתגייסות? לא שמעתי על התוכניות העתידיות, אנחנו שמענו קצת על מה שנעשה היום, וכמובן על כך שיותר תפקידים משמעותיים או בכירים נפתחים בפני אנשים. עדיין אגב אין שוויון, את יודעת, חייל... ברור, אני לא חושבת עדיין שיש שוויון כמעט בכל תחום. לא, אבל צעיר לפני גיוס, מה שנקרא מלשב ומלשבית, לא עוברים את אותו מסלול מיון אפילו.
המלשבים יש להם את האופציה להגיע לרעיון ו- ולהתמיין בצורה כזאת שהיא גם פוגשת פנים, המלשבים פוגשים פנים על פנים את ה... את היועצים של צהל, והם בודקים כאילו לאן, לאן אפשר ללכת. והבנות יש להם מסלול טיפה אחר. אין, אין, אפילו במסלול הבסיסי, כלומר, בנקודת היציאה, בתחנת היציאה, אין שוויון. את צודקת, ואני חושבת שזה כן משהו, כמובן שצריך לתת יותר אפשרויות לנשים. עם זאת, זה מה שכל כך מיוחד ויפה בלוחמות שלנו, בצהל, במגב, ובכל מקום אחר, אם זה גם במוסד. מה כל כך יפה? שהן כל כך רצו להגיע לתפקיד כזה. הן כל כך רצו לעשות תפקיד משמעותי. הן כל כך רצו לבוא ולהגן על המדינה, ולקחת חלק כן, פעיל. נשים שהן כל כך שהן צריכות הגיעו, לרצות, וגברים, לשם. המסלול שלנו הוא טיפה יותר פשוט. אני מסכימה איתך ב-100%, ואני חושבת שזה משהו שאנחנו חייבים לתקן. עם זאת, אנחנו רואים את, ה- את השינוי, אבל יש עוד הרבה מאוד שאנחנו צריכים לעשות. בחקיקה? גם בחקיקה. טוב, אז זה שלכם מה שנקרא. חברת הכנסת שרן השכל, תודה רבה לך. תודה רבה לך.